יש לנו את השירים, יש לנו את המילים, ויש את מה שיש, ומה כבר לבקש לאהוב, לחבק, להתרגש. לזכור שיש עוד אנשים, וגם להם פנים, וגם כמו כולנו, רוצים קצת לחייך. נאמר שלום לכל אחד, לא ניפול ולא נימד, אנחנו עם אחד, יחיד ומיוחד. תן לנו משהו טוב לאהוב, תן לנו סימן ממישהו קרוב, לפתוח את הלב, לחיות עם מה שיש ולא לשכוח. אתה זה ששומר, אתה זה שנותן את הכוח. לא נחפש סיבה, נסתיר את הנשימה, ונתמודד עם האמת בלי סיסמאות, בלי לחפש את הקטנות. נכון, אנחנו קצת שונים, ויש קצת שינויים, אבל בסוף כולם סופרים אותם שנים. איך נבוא ניגש אליו, ואת מה נחזיק חזק ביד, נזכור אנחנו עם אחד, יחיד ומיוחד. תן לנו משהו. רבוי, אני רוצה להגיד כמה מילים, אבל רגע לפני אני רוצה לדבר על המקום שאני נמצא בו, שאנחנו נמצאים פה, מסעדת כינור דוד, שהביא לנו כבר איפה שהיינו. בכמה ימים הביא לנו את האוכל למקום, אוכל נפלא, אוכל מדהים. כן, כינור כפיים, נגיע לאיש הזה, כינור כפיים, לרב וייס, שפינק אותנו ארוחת בוקר, ארוחת ערב, היה טעים, היה נפלא, ובשפע, וכמו שצריך, שוב מחיאות כפיים. ועכשיו נמשיך למה שרציתי לדבר. הלוואי תמיד שטוב יהיה, איך שדלת פתוחה, בתוך האלף תתגלה. הלוואי תמיד האור יישאר, לעולם נשמר, לעולם נשאר. הלוואי נביט תמיד בטוב, נדע גם איך לאהוב, נדע גם איך לדבר. הלוואי שאם נלך נחזור, לא נשאיר מאחור, ותמיד שוב נזכור. הלוואי, הלוואי, הלוואי ויעבור, הלוואי, הלוואי, הלוואי ויעבור, הלוואי ויעבור, הלוואי, הלוואי ויעבור. I'm Nathan, and it's my friend. We after a good supper here in the restaurant Kinor David. It's very delicious, very special, and I think everybody would coming here was enjoy. השם שלי נתן למי שלא מכיר, וזה החבר'ה פה שהצטרפתי אליהם, עשו טובה ולקחו אותי איתם. לקחו אותי פה למלון, משהו מיוחד, ארוחת ערב שלא הייתה כדוגמתה מארוחת צהריים שאכלתי. משהו מיוחד ביותר. תודה רבה לכל הצוות פה.